שלום לכולם, אנחנו עכשיו מגיעים לבחינת פסיכומטרי, מועד חורף 2018, פרק עמותי 1, שאלה מספר 16. יש לנו פה בעצם שאלה בבעיית תנועה. אומרים לנו שבעצם מיכל ויעל יוצאות מנקודה A, נסעות לכיוונים שונים, אפשר עוד כמו בסרטוט. כל אחת מהן נסעה בעצם במהירות גבוהה, ואומרים לי שהמהירות של מיכל הייתה כפולה, בואו נדגיש לנו את זה, מהמהירות של יעל. כעבור שעה, המרחק ביניהם 30 קילומטר, כמו שאפרנו בסרטוט, איזה מהמהירות הבאות יכולה להיות המהירות של יעל? שים גם יעל זה מודגש לנו. עכשיו, שים לב שבעצם הצורה שמתקבלת לנו פה היא משולש. אנחנו יודעים כל מיני חוקים בנוגע ליחס בין הצלעות במשולש. אנחנו יודעים שבעצם הסכום של שתי הצלעות במשולש תמיד יהיה גדול מהצלע השלישית. אפשר להשתמש בזה, שיפתור את השאלה. סיף שעוד דבר שאנחנו רואים פה וגם התגשנו, יכולה להיות, זאת אומרת שאנחנו צריכים לעבוד עם התשובות. אז בואו נראה תשובה מספר אחת. אם המהירות של יעל היא 5 קילומטר, אז יש לנו את יעל, ויש לנו את מיכל. עכשיו, אם יעל זה 5 קילומטר, ואומרים שמיכל, המהירות שהייתה כפולה משל יעל, אז מיכל היא 10 קילומטר. הן עשו במשך שעה, אז בואו נראה בעצם מה הדרך של כל אחת מהן. יעל עשתה במשך שעה 5 קילומטר, היא נסעה בחמישה ממש, אז היא עשתה 5 קילומטר, ומיכל, היא עשתה גם 1 כפול 10, שזה בעצם 10 קילומטר. אז בואו נראה. במשולש שיש לנו, יש לנו 30 קילומטר, יש לנו את יעל שהייתה 5, ואת מיכל שהייתה 10. כשאנחנו רואים שהתשובה הזאת לא אפשרית, כי הסכום של שתי הצלעות במשולש ה-10 וה-5 הוא לא גדול מ-30, שזה הצלע השלישית. אז בואו נלך לתשובה מספר 2. אותו עיקרון, אם יעל היא 25 קמ"ש, אז מיכל היא תהיה לנו 50. בואו נמחק פה. אז בואו נראה. הדרך של יעל זה יהיה 1 כפול 25, שזה 25 קילומטר, ומיכל עשתה שוב פעם 1 כפול 50, שזה שווה ל-50. בואו נבדוק עוד פעם, נעשה את המשולש שלנו. אז בואו נראה מה קורה לנו פה. מיכל שלנו היא 50, יעל שלנו היא 25, והצלע פה היא 30. בואו נראה האם סכום של שתי צלעות במשולש גדול מהצלע השלישית. וכן, גם 50 ו-25 זה גדול מ-30, 30 ו-25 זה גדול מ-50, ו-50 ו-30 גדול מ-25. ולכן אפשר לראות שבגלל שהמשפט שלנו פה יש בעצם הסכום של שתי צלעות במשולש גדול מהצלע השלישית, בגלל זה תשובה מספר 2 היא תשובה שהיא אפשרית וניתן יהיה לסמן אותה. לסיים כששומעים אותנו מה יכול להיות, בגלל שהגענו לתשובה נכונה, אפשר לסמן אותה ולהמשיך הלאה.